ולפני שניגש לפאנל האחרון ולנאום שפותח אותו, אני רוצה לומר את התודות, כי בדרך כלל התודות ככה נשארות לסוף, וכולם עומדים והולכים, ומגיע פה הרבה תודות לאנשים יקרים שעבדו למען הכנס הזה, שעוד מעט עומד להסתיים. קודם כל, למארחים, לאכסניה פה, למלון קראון פלאזה, לעודד מנהל האירועים, ולשירי ולכל הצוות, ולאנשי, כמובן, קבוצת בשבע, לצוות אתר ערוץ 7, לצוות ההפקה, למפיק אבישי נבו הנמרץ, לנעמה בן חיים שלא מפסיקה לחייך למרות שהיא עומדת כבר לא יודע כמה ימים, לאוריה, לאליעד, אליהו, יוסי כץ, תמר, רויטל, שמרית, יוסי אלקסלסי, ולכל הצוות, לאיציק דניאל על המסכים שמאחוריי, ליואב פינקל על ההגברה, ליהודה גרובייס, בדרך כלל אומרים ובניו, אז זה יהודה גרובייס ובנותיו והצוות שלו שמשדרים אותנו בשידור חי, לישראל ברדוגו ולמירי שימונוביץ על צילום הסטילס, לטיק צ'אק על הרישום לכנס, ואני חושב שזהו, לא שכחתי אף אחד. תודה באמת לכולם. עכשיו המושב האחרון המעניין, השתלבות חרדים במקצועות טכנולוגיים, מיד יעלה לכאן אבי מימרן המנחה. אבל עוד לפני נאום פתיחת המושב, אלוף משנה במילואים פרץ וזן, מנכ"ל משרד המדע. ומיד אחר כך הפאנל החותם. שלום לכולכם. ערב טוב. אני מאוד שמח להיות כאן. ורוצה להגיד תודה לדודו סעדה והנהלת בשבע. על הכנס המופלא הזה שמתקיים בירושלים ושמשרד המדע לוקח בו חלק בשני מושבים. אתמול היינו במושב של שילוב של מדע והלכה, היה מושב מאוד מעניין, ומשרד המדע שמח לקחת חלק בסיוע לנושא הטכנולוגי של קירוב ושימוש במדע לנושא ההלכה. המושב שאני פותח אותו זה מושב שנקרא השתלבות חרדים במקצועות הטכנולוגיים. אז ראשית אני רוצה לומר שמשרד המדע בשנתיים האחרונות עבר שינוי בכל מה שקשור לנושא של הנגשת המדע לקהילה כולה, לאו דווקא לתחום החרדים, לקהילה כולה. אני בסקירה שלי אתייחס בעיקר לסוגיית השילוב של החרדים, אבל משרד המדע ככלל תומך מאוד באופנים שונים שאני אזכור אותם עוד מעט, בכל מה שקשור להנגשת המדע לאוכלוסייה בפריפריה ובכל מקום אחר ברחבי הארץ, ואני אתייחס לזה. משרד המדע פועל לקדם את האפשרות להשתלבות המגזר החרדי בתחומי המדעים המדויקים והטכנולוגיה, החל מרמת השימוש המיטבי ועד להשתלבותו בתחומי המחקר, הפיתוח ויצירת כלים טכנולוגיים. במסגרת הזו מפעיל משרד המדע מסגרות שונות המשלבות התאמת שירותים למגזר החרדי. במהלך השנים השכיל המגזר החרדי לפתח ולהתפתח בתחומי המדע והטכנולוגיה, בין היתר באמצעות פעילות מכוונת של המשרד, ואני אומר את הדברים בכל הצניעות, משרד המדע בתקציב עושה את המיטב, ואני חושב שבתקציב של המשרד, שהוא גדל מאוד בשנים האחרונות, הוא עדיין לא מספיק לספק את כל התוכניות והצרכים של תחום המדע שבו המשרד עוסק. באמצעות יוזמות רבות של הנגשת המדע לקהילה, מפעיל המשרד פרויקטים רבים על ידי אגף מדע וקהילה. במסגרת הפרויקטים הללו, המשרד נקט במהלך אסטרטגי לשלב את המגזר החרדי בכל פרויקט, אם באמצעות גיבוש פרויקטים ומיזמים יהודיים למגזר, ואם בהתאמת הפרויקטים הכלליים לצרכי המגזר. ההתאמות הללו נערכות במגוון הפעילויות של המשרד, הן ביחס לרשויות המקומיות, החרדיות, המהוות צרכני השירותים, וכנ"ל גם לכלל הרשויות במדינת ישראל, ובכלל זה רשויות שהן לא רשויות חרדיות, אבל יש בהן אוכלוסיות חרדיות רבות. אני אתן פה סקירה של מגוון הכלים, כפי שאמרתי. הכלי הראשון שהושק אך לפני שנתיים, עם כניסתו של שר המדע אופיר אקוניס למשרד, השקנו כלי שנקרא סל מדע, שבעצם דרכו אנחנו מנגישים מדע לכלל הרשויות במדינת ישראל. אני אומר פה שזו הצלחה אדירה. הצמה לתחום המדע בקרב הרשויות, בקרב הציבור במדינת ישראל, הוא צמה אדיר. אנחנו גילינו את זה
באמצעות השקת סל מדע כבר בשנה הראשונה. ב-2017 ניגשו לאותו סל מדע 175 רשויות, ואילו השנה הזאת שאנחנו מדברים עליה, 2017, ניגשו 210 רשויות לסל מדע, ושיקבלו תמיכה מהמשרד על מנת לפתח תחום של פעילות מדע בתוך הרשות המקומית לקירוב, כפי שאמרתי, קירוב המדע והנגשתו לאוכלוסייה. סל מדע, ניתן דוגמאות, מספר דוגמאות של רשויות שניגשו, כל הרשויות החרדיות ניגשו לסל מדע ואף קיבלו הקצאות של תקציבים בסך כולל של כ-2 מיליון ש"ח. אני מדבר על אלעד, ביתר עילית, בני ברק, מודיעין עילית, עמנואל, קריית יערים ורכסים. אלה רשויות שמוגדרות בהגדרה כרשויות חרדיות, אבל ישנם גם רשויות מעורבות, כמו למשל ראש העין, אשדוד, נחל סורק, חולון, ראשון לציון, רחובות, לוד ואשקלון. גם הרשויות הללו הגישו תוכניות לטובת האוכלוסייה החרדית בתוך הרשות לקידום והנגשה של המדע ברשויות המעורבות הללו. 2 מיליון שקלים, אני מדבר, אמרתי כבר שתקציב של משרד המדע הוא תקציב לא גבוה, ומתוך זה אני מדבר רק על סל מדע, עוד לא דיברתי על כל הכלים שאנחנו מפעילים לטובת הנגשת המדע לאוכלוסייה, דיברתי רק על סל מדע. אם תיקח 7 רשויות, תחלק פחות או יותר ל-2 מיליון שקלים במספר רשויות, 300 אלף שקל לרשות. אני חושב שבתור 17, זו שנה הראשונה שהתחלנו, זה הישג יפה. אין הרבה סלים כאלה, אני אומר לך, כאחד שמכיר גם סלים אחרים, אין הרבה סלים שניתנים בסכומים הללו לרשויות לקידום אך ורק חוגים בתחום המדע, פעיליות בתחום המדע. זה סל שהוא סל טוב מאוד, והשנה אף הגדלנו אותו. אנחנו מקווים שהקריאה שלך טיפול על אוזניים קשובות, ושנת העבודה הבאה, 2019, נוכל להקצות יותר. העניין של משרד המדע הוא להקצות יותר. אני חושב שישנה עלייה יפה מאוד בתקציב של משרד המדע. אני מסכים איתך, עדיין לא מספיק. אנחנו רוצים יותר. אוקיי, תודה. פרס השר לרשויות. אנחנו השנה מתכננים פרס השר לרשויות, ובמסגרת הזו אנחנו מכניסים גם פרמטרים של הדרכה והפעלה של אוכלוסיות חרדיות, ובנוסף אנחנו מקצים גם פרס מיוחד לרשויות חרדיות לקידום תחום המדע ברשות. מבחינת חוגים מדעיים, אני הגעתי היום מסיור בבקעת הירדן יחד עם ראש המועצה, וביקרנו שם בחוג של רובוטיקה לתלמידי בית הספר היסודי, וזה אחד, פה יש להם עוד 3 מיליון שקלים שאנחנו מפעילים על מנת לתת חוגים בכלל הרשויות במדינת ישראל, חוגים לנערים, כדי להגדיל את הסיכוי ואת ההסתברות שאותם ילדים בבגרותם יפנו לכיוון של מדעים. ביקשו ממני לקצר, אז אני אעשה את זה ממש קצר. קייטנות קיץ זה גם כלי נוסף שהופעל השנה בסכום של כ-4 מיליון, דיברת על כסף. שנה הבאה אנחנו מתכוונים להכפיל אותו, ויש פה ביקוש אדיר לתחום הקייטנות. אנחנו ראינו את זה השנה הזאת, והצלחה כבירה בתחום הזה של הקייטנות, ולכן השנה אנחנו הולכים להכפיל את הסכום ולהכפיל את כמות הקייטנות הקיץ שאותו המשרד מפעיל. מרכזי להבה, אלה מרכזים ללימוד תחום של האוריינות הדיגיטלית, 4 מתוכם פועלים ביישובים במגזר החרדי. הוצאנו מכרז על סך של 15 מיליון שקלים כדי להגדיל את אותם מרכזים גם ברשויות אחרות ונוספות, על מנת להרחיב את השירות הזה שהוא חשוב מאוד. אני ביקרתי במרכז להבה בירושלים, ואני ראיתי שם מראות שבאמת יפים מאוד, של לראות אנשים מבוגרים, נשים מבוגרות, גם מהאוכלוסייה החרדית. כשאני שואל אותה בעצם מה את עושה כאן, אז היא אומרת לי, אני גם צריכה איכשהו לתקשר עם הנכדים שלי. אז אני חושב שזה כלי חברתי מהמדרגה הראשונה. אני רוצה לומר עוד משהו. המדיניות של משרד המדע היא לא להכתיב לשום אוכלוסייה מה לעשות. אנחנו מנגישים שירותים, אנחנו מנגישים מדע, ויחד עם זאת אנחנו נותנים לרשות לבחור בעצם את הדרך, ולאוכלוסייה עצמה לבחור את הדרך. אין פה כפייה, יש פה להגיש את השירותים, להגיש את הפעילויות, ובעצם בתיאום מושלם ומלא עם האוכלוסיות החרדיות ועם אוכלוסיות אחרות במדינת ישראל, אנחנו פועלים בנושא הזה בשיתופי פעולה. לפני חודש הקמנו מרכז יזמות וחדשנות בשכונת הבוחרים בירושלים, שהיא גם משרתת את האוכלוסייה החרדית, וגם בשבוע החלל שהסתיים אך לא מזמן ולאו הגיעו נציגים מכל העולם, כולל כלל סוכניות החלל הגדולות בעולם,
וגם שם הייתה פעילות לגבי האוכלוסייה החרדית. אני רוצה לסיום לומר שניים שלושה משפטים. הבסיס של משרד המדע הוא מחקרים, הבסיס של משרד המדע הוא אקדמי ומדעי. ויחד עם זאת אנחנו מצאנו נכון בשנים האחרונות להגדיל את הנתח באופן משמעותי של הנגשת המדע לאוכלוסייה. אנחנו רואים באוכלוסייה החרדית אחד הצרכנים הגדולים לטובת העניין הזה, ואני שמח לשמוע וגם להשמיע לכם שישנה כמיהה, הייתי אפילו אומר, בקרב חלקים גדולים מהאוכלוסייה החרדית לצרכים של משרד המדע, ואני רואה את זה בהחלט בחיוב. אנחנו נמשיך על גישה של להנגיש שירותים, להנגיש מידע בתיאום ובשיתוף, וחס וחלילה שלא בכפייה. אני מודה לכם ומאחל לכם כנס מוצלח ומושב מוצלח, ותודה רבה לכם.